my, it's a beautiful world. שלום לכולם, כאן לומדים אמהרית. בסרטון הזה אנחנו נצלול לעולם המרתק של שמות באמהרית, השפה המרכזית של אתיופיה, ונגלה את המשמעות העמוקה שמסתתרת מאחורי כל שם. באתיופיה, במיוחד במסורת, לשמות יש משמעות עמוקה מאוד. לעיתים קרובות השם מבטא ברכה, תקווה, אמונה או אירוע חשוב בחיי המשפחה. המעניין הוא שהרעיון הזה דומה מאוד למסורת של נתינת שמות בתנ"ך. גם במקרא שמות רבים ניתנו לפי משמעות, אירוע או תחושה שהייתה בזמן הלידה. לדוגמה, בספר בראשית אנו מוצאים כמה שמות מפורסמים עם פירוש ברור. בספר בראשית נאמר, ותאמר שרה צחוק עשה לי אלוקים. לכן נקרא שמו יצחק, מלשון צחוק ושמחה גדולה. באמהרית השם יצחק זה ישעק. גם השם יעקב קיבל משמעות מיוחדת. ואחרי כן יצא אחיו וידו אוחזת בעקב עשיו, ויקרא שמו יעקב. שם יעקב קשור למילה עקב, כי הוא אוחז בעקב אחיו. שם נוסף הוא שמעון. בספר בראשית נאמר, ותאמר כי שמע השם כי שנואה אנוכי, ויתן לי גם את זה, ותקרא שמו שמעון. כלומר, השם שמעון קשור למילה שמע, מפני שלא האמינה שהשם שמע את תפילתה. דוגמה נוספת היא השם יהודה. כאשר לאה ילדה את יהודה נאמר, הפעם אודה את השם, על כן קראה שמו יהודה. כלומר, השם יהודה מבטא הודיה והכרת תודה, וכן הלאה שאר השמות במקרא, כל אחד עם משמעות אחרת. כמו במקרא, כך גם במסורת האתיופית, להבדיל בין לשון הקודש לאמהרית, שמות רבים באמהרית מבטאים אמונה, תודה לאל, שלום, אהבה, חיים או ברכה. לכן בסרטון הזה אנחנו נכיר יחד את השמות באמהרית, נלמד איך מבטאים אותם ונגלה את המשמעות העמוקה שמסתתרת מאחוריהם. אולי אפילו תגלו כאן שם מיוחד שלא הכרתם. חשוב מאוד לציין שכל הפירושים שמוצגים כאן הם פירושים רעיוניים וכלליים. לעתים לשמות באמהרית יכולות להיות גם פרשנויות נוספות ב100%, כן? בהתאם למסורת, למשפחה או להקשר שבו ניתן השם. אז בואו נתחיל. השם הראשון שנכיר הוא השם אבבה. אבבה, משמעות השם פרח, פריחה. מקור השם אבבה. פרח, מסמל יופי, התחדשות ואדם שמביא שמחה וצמיחה לסביבתו. השם הבא אברה. אברה, משמעות השם להאיר, לזרוח. מתאר אדם שמביא אור, ידע והשראה לסביבתו. השם הבא איילה. איילה, משמעות השם להיות חזק, מבטא כוח, אומץ והתפתחות אישית, שם שמעניק גאווה ועוצמה. השם הבא אפאורק. אפאורק, משמעות השם פה של זהב, אדם שמדבר בצורה יפה, חכמה ונעימה, דיבורו כזהב.
אף באמהרית זה פה, וורק זה זהב. השם הבא, אספה. אספה. משמעות השם, שלום, ברכה, רווחה. בעיקר המיקוד על רווחה. מסמל אדם שמביא שלום והרמוניה לסביבתו. השם הבא, אברהם. אברהם. משמעות השם, אב המון גויים. שם מקראי חשוב ביותר, מסמל הנהגה, אמונה ועוצמה רוחנית. השם הבא, אדיס. אדיס. משמעות השם, חדש. השם מסמל התחלה חדשה או תקווה לעתיד טוב יותר. השם הבא, אסמאמאו. אסמאמאו. משמעות השם, הרמוניה והסכמה. שם המבטא אחדות ושלום. ניתן לילדים שלידתם הביאה הרמוניה ושמחה על המשפחה. השם הבא, אדענה. אדענה. משמעות השם, הוא הציל. פירוש השם, הוא הציל. לעתים ניתן לילד לאחר תקופה קשה או סכנה שהמשפחה עברה. השם הבא, עיינה. עיינה. משמעות השם, ראינו. פירוש השם הוא ראינו או התגלה לנו. לעתים נותנים שם כזה כאשר לידת הילד נחשבת כנס או כברכה. השם הבא, אגניו. אגניו. משמעות השם מצאתי או קיבלתי, מבטא שמחה על מתנה שקיבלה המשפחה. השם הבא, אגומאס. אגומאס. משמעות השם, כוח ומעמד. מילים באמהרית שמתארות כוח, חשיבות או אדם בעל מעמד. השם הבא, אבבה. אבבה. משמעות השם, פרח. שם נשי שפירושו פרח. מסמל יופי טבעי, רוח והתחדשות של החיים. השם הבא, אלמאיו. אלמאיו. משמעות השם, ראיתי את העולם. מורכב משתי מילים. אלם זה עולם, איהו זה ראיתי. מסמל אדם שחווה את העולם וצבר חוכמה וניסיון בחיים. השם הבא, אלמז. אלמז. משמעות השם, יהלום. מסמל משהו יקר, נדיר ובעל ערך רב. ניתן לילדה נחשבת יקרה ומיוחדת למשפחה. השם הבא, אלם. אלם. משמעות השם, עולם, יקום. שם שמסמל משהו גדול, רחב ומשמעותי כמו היקום כולו. השם הבא, אלם נש. אלם נש. משמעות השם, את העולם שלי. שם נשי שפירושו את העולם שלי. הוא מבטא אהבה עמוקה של ההורים לילדה. השם הבא, עצד. עצד. משמעות השם, גן או מקום פורח. מסמל פריחה, צמיחה ושגשוג טבעי. הוא מתאר חיים מלא יופי וברכה, כמו גן פורח ומלא פרחים. השם הבא, אמרץ'. אמרץ'. משמעות השם, יפה. משמעות השם יפה, אחד השמות הנפוצים לבנות. השם הבא, אמסל. אמסל. משמעות השם, דמות יפה. פירוש השם, דמות או צורה יפה, מתאר אישה בעלת חן ונוכחות. אם נהניתם מהסרטון ולמדתם משהו חדש, כתבו בתגובות איזה שם הכי אהבתם ומה המשמעות שלו. ואל תשכחו לעשות לייק ולהירשם לערוץ
כדי לקבל עוד סרטונים על שמות ומשמעויות מהתרבות האתיופית. נתראה בסרטון הבא. My, it's a beautiful world.